כולנו אוהבים לקבל משלוחים מאמזון או מטעמים מבולט. לא כולנו אוהבים לקחת חלק בזיהום הסביבה שנגרם מתנועה של אלפי שליחים בכבישי העיר ומערערי פסולת של מארזי משלוחים. חלקנו מנסים להיגמל מצרכנות יתר כי אנחנו מאוד מודאגים ממצבו ההולך ומחמיר של כדור הארץ, אבל מתקשים לעמוד בפני הקלות והנוחות של קניות אונליין. חבילה עוברת הוא מיזם משלוחים עירוני ואנונימי שעובד ככה. פעם בחודש אתה מקבל חבילה עם מספר פריטים שנעצרו במיוחד עבורך על ידי אנשים שקיבלו את החבילה לפניך. הפריטים יכולים לכלול כל דבר שמישהו חשב שכיף לקבל. ריבה תוצרת בית, ספר אהוב, או מסכת קורונה בתפירה אישית של דודה רחל. מתוך הפריטים אתה צורך את אלה שמעניינים אותך ומשאיר בחבילה את אלה שלא. במקום הפריטים שלקחת, אתה מוסיף פריטים חדשים שאתה היית שמח לקבל בעצמך, וכותב ביומן המצורף מדוע בחרת בהם. היומן הזה מאפשר למשתתפים לתקשר עם הבאים אחריהם ומתעד את מהלך חיי החבילה. אחרי כשבוע אתה מקבל כתובת לשלוח אליה את החבילה לנמען הבא בשרשרת. זה הכל. איך מצטרפים? מחכים בסבלנות. הפרויקט יופץ מפה לאוזן ברשתות חברתיות, בשיחות ליד הקולר, בארוחות משפחתיות ועוד ועוד. אז למה חבילה עוברת? כי יהיה לך מרתק ללמוד על אנשים אחרים מסביבתך דרך הפריטים שהם שמו בחבילה. כי חפצים שאינם נחוצים לך יותר יכולים להציץ ספרק או ג'וי אצל מישהו אחר. וכי אתה יכול ליהנות מדברים חדשים ומגניבים מבלי לייצר עוד זבל.